אוקיי, ועכשיו הגיע הזמן שלנו לדבר עם דודי, דודי פטמר שלנו, כי אם כבר פורים, מה העניינים מכירי? מעולה, חג שמח. איך מרגיש, איך מרגיש? נהדר, נהדר, פורים. תשמע, אווירת פורים, אתה איש מוזיקה שלנו, אתה איש המוזיקה שלנו, ורצו לדבר על שירים שהתחפשו, כאילו, איזה קאברים הכי הצליחו, איזה, מה שנקרא, מחפשים תמיד את ההקשר הפורימי, וגם היום יום העושר הבינלאומי, אז אנחנו משלבים ביחד תחפושת ועושר. מה הקאברים שהכי הצליחו? מה השירים שהתחפשו הכי טוב? דבר אליי, אחי. הפעם עשיתי משהו, באתי לדבר על משהו מגניב כזה, שירים בריבאונד. לא מדובר על ספורט, מדובר נניח בשיר סיוון. מי לא מכיר את השיר סיוון של יגאל בשן? זה שיר אהוב. אז מעטים יודעים שלפני שזה הפך לסיוון, יגאל בשן בכלל הקליט את זה באנגלית, תחת השם מי סוזן. הקליט את זה בשנת 77, הגרסה הזאת נכשלה, הוא בעצמו לא אהב אותה. רק אחרי זה זכה לגרסה עברית שבום, הצליחה. גרסה לא, אז היא הקדימה את העברית לפני שהייתה עברית בכלל? זה לא עשה, זאת אומרת למעשה סיוון זה קאבר לסוזן שהוא בעצמו כתב בלועזית. כן, הוא עשה קאבר לעצמו. יפה, יפה. זה הצליח. ויש הרבה כאלה, למשל אתה זוכר, אתה מכיר בטח את הקסם השחור, ג'קי מקייטן, דודו אהרון, אייל גולן, הרבה שרו את זה. אז מעטים יודעים שלפני שזה הפך להיות שיר מזרחי, מזוהה עם המוזיקה המזרחית, עזוב שזה שיר ספרדי במקור שזכה לגרסה עברית, אבל המקור הוא בכלל שיר ריקודים סלונים כזה משנות ה-50 של בחור בשם ניסו מטיט ידריו. הוא הקליט את השיר הזה כטנגו כזה, וזה לא תפס, כאילו תפס בקטנה. תפס בקטנה, כי אתה אומר כמה יכול לתפוס טנגו. שמע, אני מדבר איתך על שנת 54. כן, כן. התקופה ההיא זה היה זה, אחרי 30 שנה פתאום בום, כל המדינה שרה, לא יכולתי לעצור. איזה קטע. איזה קטע. גם התרגום, גם המילים, זה לא רק העיבוד המוזיקלי, זה בעיקר האדפטציה של המילים שתפסה. אותן מילים, אגב, אברהם ברושי כתב. מה אתה אומר? אותן מילים, פשוט עיבוד אחר. עיבוד אחר, בתקופה אחרת. אתה יודע, ככה זה בתקופה. גם היום, גם היום. היום גם, נכון. אז יש הרבה שירים שבתחפושת, אתה יודע, הרבה שירים התחפשו. רוב הרפרטואר של זוהר ארגוב הוא בכלל מחופש. מה זאת אומרת? מה, זוהר ארגוב, אני נותן לך שמות של שירים. סוד המזלות, צלץ תמר ואור ירח. עזוב, שפח בגני זה שיר שגם מתחפש, אבל זה לא לעניין הזה. אלה שירים שכבר הוקלטו לפני כן על ידי זמרים, עוד יום יבוא ונשתיח טוב לחיים. אלה שירים שהוקלטו כבר בשנות ה-60, ה-50 וה-70, ורק הביצוע של זוהר הפך אותם ללהיטי ענק. זאת אומרת, הם היו קיימים, אבל הם לא יצאו אף אחד לא שמע עליהם מעבר לדבר, ופתאום הוא נתן לזה במה. תשמע, יש לך את ים של דמעות, שיר של אבא פרנסיס, זמרת די אנונימית, שהקליטה זה ב-71, אף אחד לא מכיר את הגרסה הזאת. רק אחרי 12-13 שנים שזוהר ארגוב הקליט את זה, פתאום זה הפך להיות אימנות. אז מה זאת אומרת, זה היה שיר בעברית? ים של דמעות היה שיר בעברית 13 שנה לפני? אותו שיר של זוהר בדיוק, רק זמרת ועיבוד אחר של אלדה צורים, ופתאום אחרי 14 שנה השיר הזה זה הפך לבום. שלא נדבר, שלא נדבר איזה עשור וחצי אחר כך, נינט. נינט, נכון, בדיוק, תאמין? שמה כבר הייתי, אתה יודע. נינט וזוהר, אבל לא זוכרים את אבא פרנסיס, תאמין? לא יאמן, יש ביצוע של זה? אפשר לשמוע את זה? כן, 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 בפעם הבאה אני אביא לך. תזכור. זוכר. ממש מעניין, ממש מעניין. בוא'נה, תקשיב, זה לא רק פורים, זה חג הידענים, אנחנו לא ידענו שיש כל כך הרבה. מה עוד יש איזה, תגיד, צלץ תמר ואור ירח אמרת, מאיפה זה בא? זה שיר ספרדי בכלל, אנחליטוס נגרוס, שיר שכבר ב-1951, זאת אומרת ארתקית, זאת אומרת אמריקאית כזאת הקליטה, בספרדית, וב-54 אברהם ברושי, זה שכתב את לדוד משה הייתה חווה ושירים כאלה, הוא תרגם את השיר הזה לעברית. ניסו מטיט ידריו, ניצול שואה, שהיה עולה חדש, שר את זה. זה הפך, אתה יודע, נמכר ב-5,000 עותקים. היום זה כלום. לא יאמן. תראה איזה גלגול. הרי תקית, אמריקאית, שיש הרבה ספרדית. ברושי שאמר, אולד מקדונלד הד א פארם באנגלית. תרגם את זה לעברית, ומטיו הניצול זה, תרגם את הזה, עשה ביצוע, ותראה לאן זה הגיע. כן, ולא יכולתי לעצור, כן. אתה מבין?
אתה מבין, זה אשכרה גלגולו של שיר, ואתה יודע מה? זה נראה לי מתאים עכשיו לשמוע את עץ תמר ואור ירח בביצוע של קרולינה, שלקחה את הביצוע שכולם מכירים, ועשתה לו התחפשות לגעשה כזאת על ראש, ככה עם ה... זה ביצוע אחד היפים. דודי, שיחקת אותה, הפתעת אותנו, למדנו. פורים שמח, לך ולכולם. למה התחפשת? רק לא אמרת לי למה התחפשת. התחפשתי לצביקה הדר. די, אל תשגע אותי. די, אל תטריף אותי. די, שלח תמונה. חג שמח, דודי. חג שמח. קרולינה, שהתחפשה לזוהר, שהתחפשה לניסו מתיו, שהתחפשה לברושי, שתרגם לעברית, שהתחפש להרטה קיט בספרדית. איזה גלגול עבר השיר הזה. יאללה, בוא נשמע. צלץ תמר ואור ירד.